למטה, רגע. שיט, למטה. זהו. שלחתי לך כבר את ה... כן? מתביית, עושה קופי. ואז אתה מדסמס. עכשיו... עכשיו אני עושה את עצמי, ככה. ואני אצא מהתל הטקסט הזאתי, ואני אעשה ככה, ותזיז את זה לצד שמאל למעלה. את התמונה. אה, להזיז את זה? שמאלה, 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 שמאלה. אוקיי. בוא נראה איך זה נראה.